זאת ירושלים של רב שולם טילים זייגר ושל המדבבני כמו רב זונדל הצדיק של נגר בעיר העתיקה ושמואל עזר של פורים אלגרה ומשלוח פורים ליקס של נגר בעיר העתיקה ושמואל עזר של פורים אלגרה ומשלוח פורים ליקס זאת ירושלים זאת ירושלים זאת ירושלים איי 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 זאת ירושלים זאת ירושלים זאת ירושלים איי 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 זו ירושלים של רב שיהיה הידוע שפגש בדרך שודדים והוא לבד מכיסו הוציא אז צימוקים מלוא החופן וברך בורא פרי גפן הם ברחו מיד מכיסו הוציא אז צימוקים מלוא החופן וברך בורא פרי גפן הם ברחו מיד זו ירושלים זאת ירושלים זאת ירושלים איי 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 זאת ירושלים זאת ירושלים זאת ירושלים איי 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 בחצרות עירי היו גרים ביחד יהודים וגם ערבים בשקט ובכבוד הסמטאות אולי אותן הסמטאות אבל עירי ההיא איננה עוד הסמטאות אולי אותן הסמטאות אבל עירי ההיא איננה עוד זאת ירושלים זאת ירושלים זאת ירושלים שאיננה עוד זאת ירושלים זאת ירושלים זאת ירושלים שאיננה עוד